בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעת הדשמיה, אנחנו בשיעור נוסף של חוכמת שלמה, משלי פרק ד' פסוקי. קנה חוכמה, קנה בינה, אל תשכח ואל תת מאמרי פי. קנה חוכמה. מה זה קנה חוכמה? אדם אומר, תקשיב, אני הולך שורת תורה רק בחינם. אם כתוב כניסה 10 שקלים, גם אם כתוב כיבוד קל, אני לא נכנס. מה פתאום קחו לי 10 שקלים? אבל מה, אדם פתאום קמצן עניינים של תורה. אתה מוכן ללכת לכל איזה סרט, לכל איזה הופעה, לכל איזה 50, 70, 100, 120, בלי פופקורן, בלי שתייה, בלי איזה מעדן בצד. ויש סיכוי שאתה גם לא תצליח לאכול, מישהו יבוא, יעיף לך את זה, ייפול לך, וזה. אבל בענייני תורה פתאום האדם מתקמצן. לכן אומר שלמה המלך, קנה חוכמה, קנה בינה. תקנה את החוכמה, תקנה את הבינה. אומר הגר"א, מי אפשר ללמוד בחינם? קנה לך רב בכסף ללמוד ממנו. ובאמת, בחז"ל כתוב, עשה לך רב וקנה לך חבר. למה? כי רב מספיק לעשות. אבל לא, פה חדש, אומר שלא, יש עם הרב, אתה רוצה ממנו שיעורים אישיים, שיעורים פרטיים, אפילו לבוא ולקנות, אין בעיה. קנה בינה. מה זה בינה? קנה לך חבר, להסביר עמו, כדי להבין דבר מתוך דבר. הכוונה, אחרי שאתה למדת עם הערב, את החוכמה, תתפלפל עם החבר, עם החברותה. אל תשכח ואל תת ממרפי. אחרי שהאדם לומד מרב, ואחרי שהאדם לומד עם חבר, במילא זה גם סגולות לזיכרון. כשאדם מלמד ולומד, מתלמיד חכם, ולהסתכל על פנים של הרב, זה סגולה לזיכרון. ללמוד בחברותה, בקול וכו', זה סגולה לזיכרון. אז בעצם זה יביא למצב של אל תשכח את התורה, ואל תת מאמרי פי. אמרי פי זה המצוות. מה זה אל תת? אל תזוז. אבל בעצם הנקודה הזאת, גם כשבן אדם בא ומשקיע, משלם על משהו, אז זה יותר נספג אצלו. צערנו היום, בעידן של היום, למה צריכים לעשות כל כך הרבה פעילות של זיכוי הרבים בחינם? כי השטן עובד על כולם. השטן מה עושה? אומר לכולם, לא, לא, אל תסכים לשלם על תורה. זהו. שמעתי עוד לפני שהייתי ילד, לפני איזה 30 שנה, מהרב דוד יוסף, שיהיה בריא, שהיה באמריקה, והוא הגיע פעם לאיזה בית, איזה מיליונר גדול. ואיך שנכנס, הוא אומר, אתה רואה הרב, זה מזוזה, קניתי כל מזוזה 100 דולר. וסופר, אז הוא גנב. הוא אמר, מה זה, כמה דיו, כמה אותיות, כמה קלף? 100 דולר למזוזה, הוא גנב. הוא אמר, טוב, כניס אותו בבית, להראות לו, הוא נכנס למטבח, כמו היכל של בית כנסת, רק המטבח. אמרו לרב, אתה רואה איזה עץ דובדבן, מהגוני, ישר מאיטליה, והשיש הזה הוא משהו מיוחד, שיש עתיק. אמרו לו, כמה על הארונות האלה? מה הארונות האלה? הבאתי נגר מיוחד מאיטליה, 100,000 דולר. הוא אמר לו, הנגר הזה גנב, 100,000 דולר לקח ממך? על מה? על חתיכת עצים, שסך הכל שפשף עשה, 100,000 דולר. אמרו לרב, מה פתאום? איזה גנב? אתה לא הבנת, הוא למד פיסול במצרים. והוא למד גיזום באוסטרליה, ולמד שיוף בבלגיה, והוא אומן הבינלאומי, איזה וינצ'י דה וינצ'י, וכל מיני זה, והוא מותג, והבאתי אותו בטיסה ישירה, ו100,000 דולר זה חוץ מהטיסה. אמר לו, אז הוא גנב. אמר לו, לא רב, לא הבנת, הוא למד הרבה, והוא זה, אתה לא מבין בזה. אז אמר לו, נו, בסופר אתה מבין? אתה יודע כמה זמן הוא למד? כמה שנים הוא למד? כמה הוא מתמקצע, כמה חוכמה, כמה תורה, כמה הוא יגע בדבר הזה. ובמזוזה, הרי כל טעות במזוזה אי אפשר לתקן. זה לא כמו ספר תורה. שאחרי שפתאום היה טעות, צריך הכל לכתוב כסדרם. אז אם הוא לא מגלה את הטעות על המקום, הלכה המזוזה. כמה מזוזות הוא גנז עד שהוא הביא לך מזוזה מעוברת. אבל הוא אמר, כזה יצר הרע. בעניינים של רוחניות, אדם גנב, גנב, גנב. בעניינים של גשמיות, יאללה, לא נורא. ולכן, פה בא ואומר שלמה המלך, תזכור את הדבר הזה, קנה חוכמה, קנה בינה, אל תשכח ואל תת מאמרי פי, השם יזכה. את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו,
ישכילו ויצליחו. יזכו עוד לעשות כהנה וכהנה. הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.